אנחנו עוברים לאייטם הבא. אתם שמעתם מוזיקה מתוך מה שקורה כשמוזיקה ואנימציה נפגשים על במה אחת. בדיוק בשביל זה הזמנו לאולפן את רועי אופנהיים ותמי ברנשטיין לכבוד פרויקט האנימציה הבינלאומי של תסמורת המהפכה, שמשלבים בדיוק בין שני התחומים האלה. שלום לכם. אני רגע אדגמן למצלמה. תדגמני. אני אראה את הפוסטר. ושלום, שלום לשניכם. אז בואו נתחיל באמת בחיבור הזה. מי מכם שרוצה להסביר איך דבר כזה נולד ואיך הוא קורה על במות? לתזמות המהפכה יש כבר אומן ארוך עם אנימציה. במשך השנים עשינו כל מיני פרויקטים עם בצלל ופסטיבל ישראל, וכשקיבלנו את ההזדמנות... תסביר לצופים ולמאזינים איך אנימציה, שהיא באמת מומחית גדולה, תמי, ואיך אתה בתור מנהל מוזיקה, איך זה מתחבר? הקהל שומע ורואה מה? אבל רגע, נועם, סליחה, ברשותך, אנחנו רק נראה לצופנו בכאן 11, הם יכולים לראות ממש עכשיו את הסרטונים שאנחנו רואים כאן באולפן, שבעצם מנסים לתת איזושהי טעימה, נכון, למה קורה במופע שלכם. מי שנכנס ויושב, כן. החוויה היא כמו רענוע. רואים תזמורת מלווה סרט. במקום קולנוע החלטנו לאסוף איתנו את טעמי ולנסות למצוא דווקא את האנימציה כסרטים קצרים כדי לתת איזה ספקטרום על ה... אבל האנימציה היא אנימציה שהיא קיימת שלה, שהיא אנימטורית מאוד ידועה, או שזה אנימציה שאת כתבת ליצירות? אז זהו, אני לא כתבתי את האנימציה, אבל האנימציה נאספה במיוחד לכבוד האירוע הזה, כן. בפינצטה, הדבר... זה מפריע לך? כן, שקט פשוט. לא, יכולה להוריד. אוקיי, תורידי, תורידי, זה הצגה, נו. אנימציה נאספה בפינצטה במיוחד הסרטים הטובים ביותר, כשהנושא של כולם משותף, לא שלי, אלא אני כאוצרת ומנהלת אומנותית, סרטים שאספתי במיוחד שהנושא של כולם הוא אומנות פלסטית. אני אגיד שהאנימציה בעצם החלה בצורה הזו, בתיאטראות הוודוויל. זה היה בפריק שואו, איפה שהיה אישה עם הזקן, הגבר עם אור הפיל, הייתה אנימציה. ככה היא הוקרנה בשנות ה-20. אז בעצם די החזרנו אותה הביתה, אבל עם כל הדבר הנפלא הזה שאתם רואים על הבמה. אז זה רטרוספקטיבה של אומנים דגולים? לגמרי, גם מבחינת אנימציה, כן. אבל עם מוזיקה ישראלית מקורית. זאת אומרת, לקחנו סרטים מכל העולם בזכות תמי, סרט יפני מופלא שאתם שומעים את המוזיקה שלו, תמי תוכל לדבר עליו, ואנחנו נתנו למלחין בשם אופיר ברון לעשות מיוט על הפסקול שלו ולכתוב פסקול חדש ישראלי. זאת אומרת, שומעים מוזיקה של מלחינים ישראלים שנותנים איזה נקודת מבט חדשה על האנימציה וגם כל החוויה. בדרך כלל אנחנו מסתכלים על המסך, ובגלל שיש כאן תזמורת שמנגנת, אתה פתאום מבין שרענוע... אתה מדבר דרך אגב, הציבור רואה. איזה אנימציה אנחנו רואים? אימושן נאמבר 2 של אומן יפני נפלא, שזאת יצירה חד פעמית שמוקרנת רק במוזיאונים. וזו בעצם יצירה שמבחינה קולנועית היא אחרת לגמרי, על מסך של 8 מטר, 12 מטרים, מאוד מאוד גדולה, באיכות מדהימה, אנחנו רואים רק תנועת מצלמה אחת ארוכה. הסרט נקרא אין מושן נאמבר 2, רואים אפילו בפריים הזה, זה נראה כמו ציירים מפורסמים כמו ברויגל. יש המון התייחסויות, בטח זיהית, המון התייחסויות לציירים מתולדות האומנות, באופן טבעי שמשולבות בצורה לירית ונהדרת בתוך היצירה. והלחן החדש, באמת, אתם רואים גם את המיקרופון שמונח על הבמה, הופך עם הלחן החדש ליצירה חדשה ומדהימה ומרגשת. כשחושבים על קולנוע, חושבים שאתה בא לראות סרט, אבל אתה בא גם לשמוע סרט. והרעיון הוא שהמוזיקה לא מלווה את המסך. פה אופיר עשה עבודה מופלאה, שלוקח אותנו למסע, ולאט לאט המוזיקה מתחילה להגיד דברים שלא רואים על המסך, ונוצר איזה סוג של אירוניה בתוך המסע הזה של 12 דקות של מוזיקה, וחוויה חזותית מדהימה, כי אנחנו לא מכאן על מסך של 8 מטר על 12 מטר, זה חוויה קולנועית שהיא כמה יום. מתי זה יהיה במשכן לאומנויות הבמה בתל אביב? אנחנו עושים בחורה ירושלמית ב-18 לעשירי, בתיאטרון ירושלים. הגדול, בשרובר, כן. בהנרי קראון, כי אנחנו עושים קונצרט. כי זה אולם של מוזיקה, כן. מוזיקה, אנחנו בכל זאת רוצים להביא את הסאונד התזמורתי, וביום שישי ב-2 בצהריים, לא בערב, ב-2 בצהריים. ב-19 לעשירי. ביום הולדת שלי. יש לנו זר לנו, זה עבודת, חייך. אני הכנתי אנימציה קצרה. תעשי אנימציה. איך התחלת אנימציה? איך התחלתי את האנימציה בפרויקט הזה? לא, אני בכלל. אני באופן אישי. הייתי מאיירת שנים בכל מיני תוני ילדים, עבדתי עם דני קרמן כשוליה, והוא אמר לי, פתחו מחלקה לאנימציה בבצלל. ומאז אני מאוהבת, סיימתי לפני 20 שנה, וזה מה שאני עושה כל היום. ואת זכית בהרבה מאוד פרסים, בפרס שיקגו, בכל מיני פרסים. השתתפתי בתחרות בשיקגו, זכיתי בהרבה פרסים אחרים. את זכית בהרבה מאוד פרסים. ואתה, איך אתה התגלגלת להיות מנהל מוזיקלי של המהפכה? אתה מהפכן. עוד דברים, עושים המון דברים, נכון? אני יודע, אני יודע, כן. הוא יספר. מנסה, יחד עם זוהר התחלנו באקדמיה למוזיקה בירושלים, ועשינו את פרויקט האנימציה יחד עם בצלל, כשאספנו 11 אנימטורים של בצלל ו-11 מלחינים ביחד,
ואמרנו בואו תצאו לדרך, ומשם התחלנו להתגלגל עם פרויקט אנימציה. אתה מנצח? אני מנצח הסימפונית חיפה. לא, אני יודע, אתה מנצח על הקונצרט הזה? בהחלט. איך לומדים לנצח? זה כמו שאוטיסה, זה שוליית קוסם. אתה, למזלי, מורי, מנדי רודן. וואה, גדול מאוד. כן. במשך שנים רואה, וגם פשוט, בסופו של דבר זה שאוטיסה. זאת אומרת, המון זמן עם תזמורת. אבל פה אתה צריך לנצח גם על תזמורת וגם אנימציה והכל ביחד פה. זה כמו לנצח, זה כמו לנצח על אופרה, רק שהסולן לא מסתכל עליך. באופרה אתה יכול לעצור אותו, אתה יכול לשחק איתו, אבל פה עושים פליי, הסרט רץ. ואתה צריך ללכת איתו וכל פעם לעבוד איתו. ויש לכם אגב בקונצרט, אני ראיתי גם טעימה מהסרט שעשו על ון גוך, נכון? סרט אנימציה מרהיב וניצפיתי בכולו, אבל לקחתם פה גרסה מצומצמת? מן הסתם, כן. מדובר בסרט באורך מלא לאהוב את וינסנט, של יו ורשמן ודורות הקובליה. סרט נפלא, שבעצם 65 אלף ציורי שמן צוירו לצורך הסרט הזה, ומחיה מחדש את היצירות של ון גוך לאנימציה. זו חוויה נהדרת, ושוב הפרשנות המוזיקלית, זה מרים את הכל. ההפקה הזאת צריכה להיות באמסטרדם. ברגע של חוצפה ישראלית, ברגע שהוא היה מועמד לאוסקר, שלחנו מייל בחשש לבמאי, אמרנו, האם אנחנו יכולים לערוך, שאנחנו נערוך 4 דקות מתוך הסרט, ונדב ויקינסקי, מלחין ישראלי, מלחין תיאטרון ישראלי, יכתוב לזה מוזיקה, ומשום הוא שלח ואמר כן. ואנחנו ערכנו יחד עם תמי. מה שאתם רוצים. ואני חושב שיצא כאן איזה סוג של ון גוך בתנועה, ללא נרטיב, אבל אתה פשוט נכנס לתוך העולם של ון גוך למשך 5 דקות. בהקשר הזה של ללא מילים, ללא מוזיקה, אנחנו נדבר גם מבחינת שיתופי פעולה. ג'ואן גרץ, זוכת אוסקר בינלאומית מדהימה, הגיע במיוחד, גם השתמשנו בסרט שלה, בעצם הקראנו אותו, לא השתמשנו, אלא זכינו. מונה ליזה יורד במדרגות, אוברטורה נהדרת, שבטח הוא יוכל להרחיב עליה. זה הסרט הפותח שלנו. היא הגיעה מיוזמתה במיוחד לראות את זה. תחשבו רגע גם על האומן, שפעם ראשונה ראשונה רואה את הסרט שלו עם לחן אחר, ויצאה נפעמת. ותזמורת. זה מטמורפוזות של כל הדיוקנות שאנחנו מכירים מהמונה ליזה וכולי, ולנו היה אתגר מאוד גדול, כי הוא לא מכוון לשום מקום. כל הזמן מטמורפוזות, ואז נעזרנו במלחין ישראלי שגר בלוס אנג'לס, אריאל בלומנטל, וכתבנו בולרו אלקטרוני, כי הבולרו יש לו את הכיווניות, מה שלא היה בסרט, והיא ישבה בקהל ושומעת את זה פעם ראשונה, כי רק בחזרות היא יכולה לשמוע את זה. זה נשמע מדהים, באופן כללי החיבור הזה בין אנימציה ומוזיקה בהחלט מסקרן. ותזמור את המהפכה. תזמור את המהפכה, שני קונצרטים, אתה כבר הזכרת, פשוט לבוא ולראות ולשמוע. זה אירועים חד פעמיים, רואי, נכון? זה חד פעמיים. לצערנו, כן. תודה שהייתם איתנו הבוקר, ושבת שלום. תודה רבה, תודה תמי, תודה רואי, בהצלחה.